מכתש רמות. כשתעבור פה, לא תכיר את המקום. פה תהיה עיר, פתיחת ארץ לא רעה. בסביבה הזאת מחכות לך הרבה הפתעות. בכניסה דגל, ציונות, מצבה לחללי צה"ל, אבל המקום הזה הוא האמת אחד המקומות הכי מסוכנים בארץ. שקט פה, מקום ריק. איפה כולם? אתה לא רוצה לדבר איתנו? אהלן. יש בחירות מקומיות עוד מעט, באנו לשמוע מה קורה פה. מה קורה פה, אחי? לא, אבל אני מתעסק בפוליטיקה. אבל הפוליטיקה מתעסקת בך. למה? אבל אף אחד לא רוצה להתראיין מהישיבה. למה כן? כי יש לכם השפעה, אחי, למקום. חג שמח. חג שמח. גם לכם. אף אחד לא מסכים לדבר איתנו. כן. למה אתם לא מסכימים? אני לא רוצה. למה? אתה לא חלק מהיישוב? סוגרים חלון. אבל למה? למה לא רוצים לדבר איתנו? מכיר תקשורת. אנחנו בערוץ יוטיוב. אתה מכיר יוטיוב? אפשר לשאול אותך שאלה? לא, אני שמתי ילד לבד בבית. אחי, נעלמנו. החבר'ה פה לא מתחברים. הם לא מתערבבים. אין את האחווה. יש לנו בית כנסת מרכזי משנת 63, אני מתפלל בו, אין לנו מניין. יש להם את הזה שלהם, יש להם את הבתי כנסת שלהם, יש להם את האנשים שלהם. מי שלא קשור לישיבה, להם יש את הבית ספר שלהם. אני בתור ותיק, זה כואב לי. ואני אומר לך, אני משנת 63, מה שקורה במצווה היום, על הפנים. על הפנים. נגמר, אין. אבל איך זה יכול להיות? הולכים לירוחם כולם. אז למה הקהילה שהיא המקומית, השורשית? אין. לא מעניין אותם. אנחנו כבר לא הרבה. זה הדור שלי. לא נשאר אף אחד. אנשי קבע למשל, וכל אלה לירוחם. אני אזרח עובד צה"ל. יש לי ילדים אנשי קבע, וזה... זה לא זה. הם שכנים שלי, אני לא אהבתי גם את כל השלטים האלה, משפחה זו, זה... אין לי בעיה של הומואים וכל זה, יש לנו גם במשפחה. הומואים, הביתה! לא להתבייש! לקחת אומץ! להגיד אני לטאבים הביתה! רשע, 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 רשע ועוד רשע. אתה צודק, יש פליטת פה, פליטת שם, דברים לא נעימים, אז אנחנו בצד. אני עוד שנתיים עובר, יוצא לפנסיה עף מפה, כי זה לא מה שהיה. כל מקום שרק אפשר לדבר על תורה, קדושת המשפחה בעם ישראל. כל להרוס את המשפחה, קריירה, שאישה צריכה להיות כמו איש, בדיוק הפוך. התפקיד שלכם, ללכת לכל מקום ולהגיד לבנות לא להתגייס. גרבלת אם מישהו מתגייס. מציאות לא נורמלית שמישהו מתגייס. לא בטירוף הזה שעוד באות משוויצות. אנחנו עומדים בפרשת דרכים. בעצם הבחירות הקרובות, תושבי מצפה רמון יצטרכו להחליט האם הם רוצים יישוב תורני שתואם את אופייה של ישיבת הקו, של הרב קוסטינר, של הרב טאו, או שהם רוצים עיירה תרבותית פורחת. אין עוד יישוב כזה בארץ, זה מצפה רמון. יש לזה ערך לאומי, יש לזה גם ערך התיישבותי, ערך תרבותי, ויש פה את הערך העצמי של מי שחי פה. בנועם שפתיים ו... הליכות, תוך כדי הטעיית הציבור, את רוצים לקחת, לגנוב ממש, לגזול, ולא כולם מסוגלים לראות את זה. יש מי שמתא לחשוב שהמועמד מטעם הישיבה של קוסטינר הוא ליכודניק נחמד, משהו לא. גזבר שרוצה להיות ראש מועצה, מספר בגאווה שהוא כתב את התקציב הזה בעצם עבור הממשלה. עשרות מיליוני שקלים לבנות פה טיילת, טיילת נחמדה מאוד, מתוכה כ-16 מיליון שקל, החלק נכבד הלך לבניית קריה תורנית, שהיא לא משרתת קהל שהיום במצפה. נו, הבטיחו, אז הבטיחו. כבר אומרים שזה עניין של אוטוטוטו, העיקר סבלנות. עוד שכונה, ועוד בית, ועוד תקציבים עוברים מאלף ובית, ועוד חוג הופך להיות בהפרדה, ועוד החלטה לא לעשות אירועים בשבת. חזל אומרים, השירה זה התורה, והשירה זה תפילה בגימטריה. הם רוצים לטמטם אותנו גם בכל הזבל של התרבות המערב, לטמטם את האדם, ואז הם שולטים עם בית משפט וכל הדברים האחרים. קודם כל בישיבה, אחר כך בכל מקום סניף בארץ, אנחנו יכולים להבין מפה מלחמה הלאה. וכל הזמרים שמזמינים ליישוב מתקציב ציבורי, פתאום רק גברים. ומצפה היא כולה 5,200 איש, אתה מוסיף 200, 300, 400 איש באופן כזה מלאכותי. נגמר הסיפור של מצפה כיישוב רב תרבותי. למה את אומרת שאת לא הבן אדם לשאול אותו לגבי הבחירות המקומיות? אני כאילו לא נכנסת לפוליטיקה.
משהו שאני לא מבינה בו. אז אם אתה מסתכל על הבחירות הכלליות האחרונות, בערך 53 או 56 אחוזי הצבעה, רבע ציונות דתית, סלש נועם, קוסטינר, רבע נוסף ליכוד, והתפירה הזאת של נציג הגרעין התורני, אליה וינטר, רץ, לכאורה מטעם הליכוד, נועדה לקחת את הרבע הזה של הליכוד לכיוון נועם, ואז יש לך 50 אחוז. Yes. בראש המחנה הליברלי עומדת אישה, שאומנם לא נולדה פה, אבל היא פה בערך מגיל 20, ממוצא מרוקאי. פלורה. פלורה. מי שבא לפה מהאהבה של המדבר, מהאהבה של המקום, אין לו תחליף למקום הזה. ברחנו מהמטריקס עד כאן, אני כאן 15 שנה. ואם לוקחים לנו את המקום הזה, בישראל אין לנו לאן ללכת. כל הסיפור של מצפה היה איזונים בין קהילות. בחירות הקרובות אנחנו רואים שינויים בספרי הבוחרים דמוגרפיים עצומים. הבאת 200 איש, שינית את הדמוגרפיה. יותר ויותר אנשים מבינים באיזה סיטואציה מסוכנת אנחנו נמצאים. ככל שאחוז ההצבעה יעלה, ואנשים שהתייאשו מחמש מערכות בחירות כלליות ונמאס להם וכו', יקומו ויצביעו ויקחו אחריות על הגורל שלהם, על החיים שלהם, זה הסיכוי שלנו להציל את מצפה רמון. מכתש רמון, המכתש הכי גדול בארץ, חתיכת ארץ לא רע. מעניין איך העבר מראה על העתיד.